שבאמת קדוסי 2-0 לבני יהודה, הראשון של קדוסי העונה. בני יהודה עולה ליתרון, קדוסי כובש אחרי כמה הוא כבש במחזורים האחרונים בשנה שעברה, אחרי 9 חודשים. ואם חשבתם נבדל, קדוסי לא בנבדל. שני שחקנים של הפועל תל אביב מאחוריו, הוא מקבל את הכדור ובועד פנימה. שחקנים? קיבלתי איזשהו מסרון עכשיו לפני איזה חצי שעה, במסרון אומר שיש פורים ובחודש הבא, נכון? ב-16 למרץ, אמר לי, יש פה קבוצה שהיא מתחפשת לשחקני כדורגל, ופה ההגנה של הפועל תל אביב, הם מתחפשים לא לשחקני כדורגל, הם מתחפשים לצלמים.